שלום, צהריים טובים. תודה לכל הצופים שרואים אותנו עכשיו בזום ובפייסבוק. שמי מריק שטרן ואני עמית מחקר במכון טרומן, במחקרי שלום. מילה אחת על המכון, המכון בן שם מריק טרומן לקידום השלום הוא המכון הוותיק והגדול בארץ העוסק במחקרי שלום, יחסים בינלאומיים וגיאופוליטיקה, והמחקרים שלנו מתמקדים בעיקר במזרח התיכון ובסכסוך הישראלי פלסטיני. כאן אנחנו התכנסנו לדון בעצם במלחמה באוקראינה, ואני אגיד כמה מילים לפתיחה. עבורי וגם עבור המשתתפים בפאנל, הדיון שאנחנו ננהל פה הוא גם מקצועי, גם פוליטי, אבל גם אישי. אנחנו, לכולנו יש גם קרובים, חברים ומכרים ברוסיה ובאוקראינה, שככה נקלעו לתוך הטרגדיה הזו שמתגוללת לנגד עינינו. ובנוסף לכך, אנחנו בעצם הבאנו לפאנל הזה, אנחנו שומעים המון בתקשורת בזמן האחרון על המשבר ועל המלחמה, אבל מה שרצינו לעשות כאן הוא להביא את הקולות הבולטים בסיקור של המלחמה מקרב מה שנקרא דור 1.5, צעירים דוברי רוסית. וכמו שאמרנו, אני חלק מהקבוצה הזאת, ותכף אני אציג את המשתתפים. אנחנו נולדנו ברוסיה או באוקראינה, וגדלנו בארץ כולנו, יש לנו זהות היברידית, שמשמשת אותנו בהבנה של האירועים והניתוח שלהם, וגם במבט הפוליטי שלנו על החברה הישראלית. במקרה אחרי שאספנו את הפאנל, אז גם גילינו שאנחנו כולנו גם חלק מקבוצה, שנקרא דור 1.5, שקמה לפני עשור, במחאה החברתית, במטרה לשבור את המחיצות בין הזהויות הישראליות והרוסיות, וגם לחולל שינוי פוליטי, ואנחנו מאז נמצאים בקשר בכל מיני שלבים ופרויקטים. ואני רוצה גם להגיד שמעבר לקשר האישי שלנו, כמו שאמרתי, המשפחתי או החברתי, אני חושב שמה שמאפיין את הדור, את היוצאי רוסיה, ויוצאי ברית המועצות לשעבר בישראל, זה שאנחנו כולנו פוסט-סובייטים, במובן שכולנו נושאים איזושהי טראומה מהעידן הסובייטי, והאירוע הזה שמתרחש עכשיו באוקראינה, אני חושב מדליק איזשהו עצב עמוק של הפחד מהחזרה של האימפריאליזם הרוסי והטוטליטריות, כן? לסדר היום העולמי. לפחות אני באופן אישי מרגיש שזה מאוד מפעיל אותי. אז המטרה שלנו בדיון הזה היא לשמוע את הניתוחים והפרשנות היחידית של המשתתפים בפאנל, להרגיש גם ולהבין את החוויה האישית של הקבוצה הזאת, וגם לדבר על המקום הייחודי שיש לישראל במשולש הזה בין ישראל, רוסיה ואוקראינה, לא רק בגלל שלישראל יש עמדה גיאופוליטית מורכבת בתוך המאבק הזה, אלא גם כי יש פה קהילה עצומה של יוצאי המדינות האלה, אנשים שמעורבים באופן מאוד ישיר במה שמתרחש, ולכן יש להסיק מכך שלמלחמה הזאת תהיה ככל הנראה גם השפעה ייחודית על ישראל, איך שהיא לא תסתיים. אז אני רוצה להציג את הפאנל. נמצאים איתנו ליזה רוזובסקי, שהיא עיתונאית מהארץ, שמסקרת את המרחב הפוסט-סובייטי ואת הקהילה הרוסית בישראל. היא בילתה 2.5 שבועות באוקראינה לפני תחילת המלחמה, וממשיכה לסקר את מה שקורה שם. ג'ניה פרומן נמצא איתנו, שהוא סטודנט, מדריך ורכז הדרכה, כותב, דמות מוכרת במדיה החברתית, כותב על המזרח התיכון והמרחב הפוסט-סובייטי. נמצאת איתנו אלכס ריף, יזמת תרבותית, חברתית ומשוררת, מקימה ומנהלת את עמותת לובי המיליון, המקדמת זכויות של ישראלים דוברי רוסית מול קובעי המדיניות, והקימה גם את הבריגדה התרבותית שהביאה את הנובי גוד לתוך הסדר יום הישראלי. ושלום בוגוסלבסקי, מורה דרך, מתמחה בגיאופוליטיקה וסוציופוליטיקה בירושלים וביהדות תחום המושב, מרצה על פוליטיקה וחברה ישראלית, וכל מי שעוקב היום בטוויטר או בפייסבוק על מה שקורה באוקראינה ודאי נתקל בפוסטים שלו. אז אני רוצה להתחיל עם ג'ניה,
שאני ממליץ מאוד, אגב, ג'ניה מפרסם כל בוקר איזשהו דוח מצב מאוד פקטואלי על מה שקורה, ורצינו לקחת את ההזדמנות הזאת, אנחנו כולנו מוצפים במידע, אז ג'ניה, אנחנו מאוד נשמח לשמוע מה קורה עכשיו ומה אתה מבין מזה. טוב, אז תודה רבה על ההזמנה, תודה רבה לכל מי שהצטרף או הצטרפה. אני כן צריך להגיד שאני לא בדיוק, בניגוד לאולי חברי הפאנל האחרים, אני לא בדיוק מומחה בשום דבר, אני פשוט מישהו מהאינטרנט במידה מסוימת. זה קצת גם מייצג את, את אולי המאפיינים של המלחמה המודרנית, שהיא גם מלחמת מדיה, מה שאומר שיש טשטוש די מובהק בין עיתונאים מקצועיים או פרשנים מקצועיים, או שנקרא לזה, לבין אנשים שמתכללים דברים שהם מוצאים ברשתות החברתיות, זה בערך מה שאני עושה, אבל אז אני לא יודע אם זה ממש פרשנות, אבל אני יכול אולי להגיד כמה מילים לגבי בעצם תהליך שהוא תהליך פוליטי צבאי. אני מעלה עכשיו לשאר סקרין, אני חושב, את המפה של, בעצם המפה שתראו עכשיו, היא מפה של המכון האמריקאי לימודי מלחמה, שמעלים כל יום, כל יממה מעלים מפה של המצב הצבאי המתנהל, ואני חושב שהיא פשוט באיכות מספיק טובה והיא די נגישה, וזה גוף רציני, כדי שאנשים יוכלו לראות, שבעצם אנחנו מסתכלים על תהליך לחימה שמתמשך כבר במשך שבוע, של פעולה בעצם בכמה חזיתות, כן, אפשר לראות את הלחימה בצפון, שזה בעצם הכניסה של הכוחות הרוסיים משטח, בעיקר של שטח רוסיה, אבל גם שטח בלרוס, בצורה כזאת שהיא נועדה לחתר את קייב וחרקב, שזה הערים הגדולות ביותר. רואים, אני חושב שכולם יכולים היום לראות המפה שבעצם חרקוב נמצאת ממש בקו הפעילות, וערים נוספות בצפון, אפשר לראות שם את סומי, את צ'רמינוב, והרעיון של לנסות לחתר את קייב ממזרח וממערב ולסגור אותה. שימו לב, דרך אגב, שמה שמופיע על המפה כאדום, זה לא אומר שזה שטח שליטה או כיבוש ישיר של שהוא כיבוש צבאי רוסי, בעיקרון יש ניסיון של הרוסים להימנע משליטה ישירה בערים, זה לא ממש עובד בגלל שצירי פעולה צבאיים יוצרים מצב שבו הגל הראשון עובר, כן, הכוחות האוקראינים נשארים, וקרבות מתחדשים באותם האזורים שהם במפה מסומנים כאילו הם יכבשו, אז יש גם פה מהתקפות נגד, כלומר יש פה פעולה שהיא די, היא לא ממש אחידה, המפה לא ממש מספרת פה סיפור של כיבוש מלא, והחלק השני זה, אפשר לראות גם את ההגדלה דרך אגב של המפה של קייב, בעצם רואים את התנועה גם, הנוכחות של הכוחות הרוסיים גם ממזרח לעיר, וגם הכניסה למערב, שזה האזורים של הקרבות הקשים ביותר, בעצם ניסיון הכיתור, והמאפיין השני זה בעצם החזיתות הדרומית והדרום-מזרחית, שזו בעצם ההתקדמות של הכוחות הרוסיים מקרים בעצם מהצד המזרחי, שהוא בעצם השלטונות, הרשויות של הרפובליקות הבדלניות במחוזות דונצק ולוגנסק. אנחנו רואים בעצם התקדמות צבאית די רצינית של הרוסים ושל הכוחות הברית שלהם, בעצם בצורה כזו שים עזוב, מהצד המזרחי, ממזרח לקרים, הוא בעצם היה יציאה אוקראינית אליו פחות או יותר נחסמה, פחות של הבדלנים והכוחות הרוסיים התחברו באזור מריופול, ומריופול כרגע היא עיר בכיתור, כן, זה בעצם האזור האחרון שנשאר תחת שליטה אוקראינית על ים הזור, ומערב ההתקדמות הרוסית לאורך חוף הים השחור, דרך חרסון, שגם שם יש עדיין לחימה, ואל מיקולאייב, שהרעיון הוא להגיע בעצם עד אודסה, כמו ניתוק של אוקראינה בעצם מהים השחור, התחברות במערב לקצה של, אני מניח, של לאזור גבול עם מולדובה ואולי טרנסניסטריה, ובמזרח זה כבר התחברות הכוחות של הבדלנים, שהם גם הולכים ומתקדמים מכיוון דונצק ולוגנסק צפונה, כשבעצם הרעיון הוא ליצור שני מאפיינים של כיתור, כן? מכיתור של הכוחות הרוסיים, הכוחות האוקראינים במזרח, מדרום ומצפון, בצורה שתדחוק אותם על המערב ותמנע מהם בעצם לרכז מאמץ למתקפות נגד, ולא תאפשר להם להתבסס ולתפוס עמדות. עכשיו שוב, אני לא אסטרטג צבאי גדול, זה היה ממש סיפור מאוד כללי, אבל מה שאנחנו רואים בעצם זה התנגדות מאוד נחרצת של הצבא האוקראיני, של כוחות הביטחון, וכמובן התגייסות של האזרחים, אבל אנחנו גם רואים שיש
קושי גדול מבחינה מבצעית לשמור על עמדות אחידות. כלומר, לא, אין פה ממש התחפרות בעמדות, זה דבר שהוא מאוד מורכב, יש תקפות נגד, יש שוב שטחים שמורים מיד ליד, אבל הם לא תוכלו לראות את המפה שיש בעצם את הסימון הזה של Assessed Russian Advance, שזה אומר שוב, זה לא כיבוש מלא, אבל זה כמובן מאוד מאוד מקשה על הכוחות המזוינים של אוקראינה, לנהל איזושהי מערכה אחת ויציבה, כלומר יש כמה חזיתות, יש נחיתות מספרית, נחיתות בציוד ובתחום חיל האוויר, וזה בעצם יוצר מצב שבו המלחמה הזאת תתמשך, היא לא תהיה קצרה, אבל היא כן, היא כן נמצאת במצב שבו בעצם הצבא האוקראיני נמצא אסטרטגית במצב קשה, כן? וזה קשה מאוד לדעת לאן זה יכול להוביל, כי אנחנו לא יודעים לא ממש מה המטרות המדויקות של רוסיה, ולא עד כמה רחוק זה יכול להגיע, כולל כניסה למרכזי הערים, ואז כמובן מוות המוני של אזרחים, גם חיילים, אבל בעיקר של אזרחים. הדברים האלה הם בעיקרון תולדות אפשריות של מה שקורה עכשיו, כי כבר עכשיו נהרגו מאות אזרחים, אבל בעיקרון מה שאנחנו רואים זה מגמה מתמשכת, שבה אין התקדמות מאוד מאוד מסיבית של הצבא הרוסי, אבל היא כן התקדמות שקיימת כל הזמן. כל ההתקדמות הזאת היא מיום ליום היא גוברת, היא לא, אני מעריך שהיא לא, בליצקריג זה בוודאי לא יהיה כמו שמישהו חזה בהתחלה, אבל זה גם לא בדיוק מצב שהוא פועל לטובת הכוחות האוקראינים, ואפשר לראות את זה בזירה מדינית כאשר יש אינטרס לשני הצדדים במשא ומתן, אבל גם לאוקראינה יש אינטרס, זה כבר לא יותר מאינטרס, כן, אבל הפנייה לעולם כמובן לסייע ולתמוך, היא הופכת להיות מאוד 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 חיונית פה, ובהיבט הזה אנחנו גם צריכים לראות את המלחמות התקשורתיות, כן, ההסברה, הפנייה למערב, הפנייה לישראל, של הממשלה האוקראינית, הדברים האלה הם בעצם חלק מאותו מערב. אז אני מניח שזהו, אז אני לא, שוב, אני לא איזה אסטרטג גדול, אבל המפה וקצת הדברים שאפשר לראות אותם דרך הערוץ התקשורת והרשתות החברתיות, זה פחות או יותר מה שאנחנו רואים. תודה רבה, ג'ניה. רגע, לפני שאני אשאל אותך עוד שאלה, אני רק שכחתי להגיד שהקהל מוזמן לשים שאלות בצ'אט או בפייסבוק, ואנחנו נשתדל לענות עליהן בסוף הדיון, אם יהיה זמן. ג'ניה, רציתי לשאול אותך בעצם מה קורה ברוסיה? כלומר, יש איזה מין מסך חשן כזה, מצד אחד אנחנו שומעים כביכול על אופוזיציה והתנגדות שהיא לא דומה לאירועים בעבר, שבאה מסדרות מאוד שונות של החברה הרוסית, מצד שני יותר אופרשן, יותר דיכוי מצד השלטון, מה לדעתך קורה שם, ואם יש לך איזו הערכה לאן זה הולך? אז שוב, אני לא בדיוק פרשן מקצועי, אבל האמת היא שמה שמתרחש עכשיו זה, צריך להגיד שגם ברוסיה וגם באוקראינה, אני חושב, חלק מאוד גדול, רוב אפילו אולי אוכלוסייה, מאוד מאוד הופתעו ממה שקרה, כלומר, צריך להגיד שבאמת אחוזים מאוד מאוד גדולים של אוכלוסייה לא האמינו שזה יקרה, ובטח לא בממדים כאלה, כלומר, אנשים אולי חשבו על איזושהי לחימה, שוב, במזרח, באזור דונבאס, משהו מהסוג הזה, אבל בוודאי שאף אחד לא חושב על הדבר הזה, וכמובן שההשלכות של זה הן השלכות קטסטרופליות גם כלפי פנים, לא רק במובן של הסנקציות וההשפעה הכלכלית של זה, אלא גם במובן של מה המדינה מוכנה לעשות למי שחולק על זה. כלומר, מצד אחד, המלחמה גררה התנגדות מאוד חזקה באינטרנט, בעיקר של מה שנקרא, כן, האינטליגנציה, בעיקר כל מי שקשור לתחומי התרבות והמדע והאקדמיה והדברים האלה. כלומר, ברשת אפשר לראות התגייסות מאוד מאוד גדולה של סלבריטיז רוסים נגד זה, אבל זה כמובן משהו שהוא הצהרתי, והאפקטיביות של זה היא בעיקר אפקטיביות על הקהל ברשת, שהוא גם ככה הקהל שהוא מראש הרבה יותר ביקורתי כלפי השלטון. אנחנו רואים שבעקבות זה, צעדי העונשין של המדינה הפכו להיות הרבה יותר קשים ממה שהם היו רק לפני שבוע. כלומר, מנחה הלייטנייט הכי ידוע ברוסיה, איוון אורגנט, חתם, הוא כתב פרסם באינסטגרם פוסט נגד המלחמה, התוכנית שלו הורדה באותו יום, היא כאילו הושעתה, כן, מסיבות של שינויים בלוח השידורים בגלל המלחמה, אבל היא לא חזרה ולא ברור שהיא תחזור בכלל, כן, מדברים על זה שתוכנית יורדת לגמרי. בעצם לפני יומיים התחילו כבר לנקוט צעדי הגבלה על כלי תקשורת, וזה יצר מצב שתוך יומיים קרה דבר שבאמת אף אחד לא חשב על זה, כלומר,
דרישה להגביל ולהסיר לגמרי, לחסום, כן? כלי התקשורת האופוזיציונים המעטים שנותרו, יצרה מצב שבו אתמול ערוץ דוז' שהוא בעצם ערוץ האופוזיציוני המרכזי הגדול ביותר, שמשדר גם באינטרנט, והוא בעצם גוף תקשורתי באמת מאוד רציני, הוא בעצם, הוא גם ככה מוכרז כסוכן זר, יש עליו הרבה מאוד מגבלות באופן השידורים, אבל הצוות שלו בעצם קיבל איומים, כנראה באמת התרחש איזשהו מצב שבו מעבר לאיומים משפטיים היו גם איזשהם איומים פיזיים, והעורך הראשי שלו ועוד כמה עיתונאים בעצם היו צריכים לעזוב את רוסיה, ורדיו עורך המסקווי, שזה בעצם מבחינת הרדיו הוותיקה העצמאית הוותיקה ביותר, בעצם אחד מהמוקדים העיקריים של תקשורת חופשית ברוסיה, קיבל בעצם הזהרה בפני סגירה, או חסימה, אתר שלהם, אתר של דוז' והשידורים של דוז' ברוסיה נחסמו, ובעצם ההזהרה הייתה שהם ינסו לפרק אותם לגמרי, והיום בבוקר מועצת המנהלים של הרדיו התקצה ופשוט החליט על פיזור של התחנה, פשוט התחנה נסגרה היום, סגרו הכל, כולל האתר, אחרי יותר מ-30 שנה של שידור, כן, כלי תקשורת שנחשב לאחד המשמעותיים ביותר ברוסיה, כלומר, ברור ש... וחלק מהעיתונאים כבר עזגו את המדינה, כלומר, ברור שהענישה, גם ברמה הפורמלית, היא כבר מאוד נחרצת, עברו תיקונים לחוק שמאפשרים קליעה עד 15 שנים למי שמפיץ פייקים, שזה כלי די ברור, נגיד מי זה מופנה, פייקים על המבצע הצבאי המוגבל, מה שנקרא, באוקראין, אסור לקרוא לזה מלחמה, ו... ברמה השנייה זה בעצם הדיכוי ממש פיזי, כלומר העובדה שהדבר הזה עורר מחאה, יצאו בהרבה אנשים למחות, זה עשרות אלפי אנשים שכן יצאו למחות, והם יוצאים למחות כל יום, הקרן של אלכסיי נבלני קוראת לאנשים לצאת למחות כל יום, יש אתרים בשעות מוגדרות בכל הערים הגדולות, ואנשים ממשיכים לצאת כל יום, שוב לא במספרים מאוד גדולים, אבל יוצאים, זה כבר יוצר מצב שבו יש סביב 8,000 עצורים, ב-5 ימים האחרונים, כן? המספרים מאוד גדולים, המספרים שלא נראו מאז לפחות 2012, יכול להיות שאפילו לפני, ויש מחאה, אבל האווירה שכל הדבר הזה יצר, זה היא אווירה של בהלה, אנשים הם ללא ספק פאניקה, הם לא יודעים מה לעשות, צריך לזכור שגם חלק גדול מהאוכלוסייה הוא מבודד ברמה התקשורתית, גם מישהו לא באחוז מסוים, סגמנט מסוים של אנשים שהם שטופי מוח, התעמולה הפורמלית, כן, מהטפטוף האינסופי הזה לגבי אוקראינה הנאצית, כן, גם מישהו לא שטוף מוח לגמרי, גם מישהו פשוט מנותק מהפוליטיקה בגלל שהרבה מאוד אנשים כאלה, לא להרים את הראש, לא לעשות רעש, לא לעשות שום דבר שיכול להתפרש כאיזושהי בעיה, להתעסק רק בעניינים שלך, אז אנשים מבועלים, לא יודעים ממש מה לעשות, לא יודעים למה זה מוביל, אף אחד לא ציפה לזה, כן, ההחלטה עצמה היא תפסה את רוב האנשים לא מוכנים, ומצד שני כמובן היעדר של חברה אזרחית, כלומר ריסוק מתמשך של החברה האזרחית על ידי הממשלה במשך הרבה שנים, וחוסר יכולת באמת ליזום משהו שהוא באמת רציני ברמה הציבורית שהוא לא תחת החסות של המדינה, זה מצב שבאמת יש קושי מאוד גדול להתארגן, קושי שהוא בדיוק עומד ב-180 מעלות הפוך ממה שקורה באוקראינה, כן, שבשמונה שנים האחרונות אנשים למדו להתארגן מאוד דרך האינטרנט, כל רשתות הסיוע והתמיכה וכל מה שאנחנו רואים עכשיו זה באמת מאפיינים של בנייה של חברה אזרחית, ברוסיה הדברים האלה לא קיימים, הם מדוקאים בכוח גם ברמה המשפטית הרשמית, וגם בזה שאנשים לא יודעים מה לעשות. אני רואה את זה גם דרך המשפחה מאוד הרחוקה שלי שברוסיה, אנשים שהם לא תומכים בשלטון בכלל, אבל כל מי שהוא לא, צריך לזכור גם, אנשים שהם לא צעירים, נמצאים ממש בבעיה, כי הם חוששים על המשפחות שלהם ועל הילדים שלהם, מי שיוצא למחות בדרך כלל זה חבר'ה צעירים, חבר'ה שגם הגישה שלהם לאינטרנט יותר גדולה, והם גם אלה שחוצים את המכות של המשטרה ונעצרים. זה גם יוצר אפקט מרתיע כמובן, אנשים מפחדים מהילדים ועל המשפחה וזה. תודה, ג'ניה. נחזור אליך עוד בהמשך, אני רוצה לפנות לליזה, שאולי תצטרך לעזוב אותנו בקרוב בענייני עבודה. ליזה, את היית בעצם לפני המלחמה השבועיים באוקראינה, וגם עכשיו את... אוספת מידע כל הזמן מקבוצות שונות. אני אשמח לשמוע איך המלחמה הזאת פגשה אותך באופן אישי, איך הגעת לשם הרי יחסית מוקדם,
ומה היו החוויות שלך שם לפני שהכל פרץ? אולי לפני שאני אדבר על זה, אני רוצה רק ככה להבהיר שאנחנו פה באמת בלעת העניינים עוקבים כל הזמן אחרי התקונים והחדשות והקבוצות טלגרם, וחשוב לדעתי שכולנו נבין שאנחנו כנראה נמצאים באירוע ההיסטורי המשמעותי ביותר, לפחות עד כה במאה ה-21, שהולך להשליך על כולנו. כלומר, כפי ש... אתם יודעים, פוטין מכנה את התפרקות ברית המועצות הקטסטרופה הכי הגיאופוליטית הגדולה ביותר של המאה ה-20, אז אני חושבת שכמו שאנחנו הרגשנו בכל העולם את ההשלכות של ההתפרקות הזאת, בין השאר בארץ, ככה זה יהיה גם עם מה שקורה עכשיו באוקראינה. ולגבי החוויות האישיות שלי, קודם כל, יש לי משפחה די קרובה גם בקייב וגם במוסקבה, שזה כמובן תורם לטירוף, וכל יום שלי, אני מאמינה שלא רק שלי, גם של יתר משתתפי הפאנל, מתחיל משיחה לקייב ומסתיים פחות או יותר בשיחה למוסקבה. לבדוק מה העניינים שם ומה אנשים חושבים על עצמם, ובעוד שבקייב המשפחה די נצורה שם ואין להם לא כוונה ולא יכולת בעצם לצאת, אז במוסקבה הקרובים שנמצאים שם, אכן כמו שג'ניה תיאר, נמצאים במבוכה גדולה, כי הרושם הוא ש במובנים רבים מוסקבה הולכת להיות מקום לא פחות מסוכן מקייב בזמן הקרוב, ולא לא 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 פחות גרוע להימצא בו. אבל סגירת השמיים והעובדה שפוטין כבר אסר להוציא כסף מהמדינה בעצם, כלומר אזרח לא יכול להוציא יותר מ$10,000 במזומן כשהוא יוצא מגבולות רוסיה, זה בהחלט כאילו שם את האנשים במלכוד. כלומר, הם מרגישים שהם אוטוטו לא יוכלו לצאת בכלל, וגם עכשיו הם כבר בעצם לא יכולים לעזוב, למרות שהם אולי צריכים. המדינה שאני פגשתי בכזה שבועיים וחצי כזה לפני המלחמה ועד ממש יום לפני הפלישה, הייתה מדינה ססגונית, שמחה, עם הרבה מאוד, איך אני אגיד, גיוון פוליטי ומערכת פוליטית מאוד סבוכה, מסוכסכת בינה לבין עצמה, כלומר, לדעתי זה בסופו של דבר דבר טוב, כן? זה לא... ככה זה צריך להיות. אולי לא ברמה, לא ברמת השחיתות שקיימת שם באוקראינה, ושזלנסקי בעצם נתפס כמי שאולי הולך למגר אותה, אבל לא בטוח שהוא כל כך הצליח, כאילו הוא היה בדרכו להצלחה, אבל זה בסך הכל סימן לחברה בריאה. ראיתי גם... נגיד בחרקוב או במריופול, ערים שבשנים האחרונות מאוד התקדמו, אלו אפילו מבחינת ההתפתחות האורבנית, בייחוד מריופול שעכשיו היא תחת אש ופשוט, כאילו כמו אמר לי מישהו לפני חצי שעה, הופכים אותנו לחלב, ומישהו אחר, וראש העיר אומר שאנחנו כמו לנינגרד תחת מצור, אז לפני שבוע וחצי, זאת הייתה עיר שזה עתה נסללו במסלולי אופניים, והמרכז העיר והבניינים ההיסטוריים שם שופצו בחלקם, והתקציבים זרמו לשם בזכות איזשהו אוליגרך מאוד משמעותי שבעצם שולט שם בתעשייה, וכלומר, זאת הייתה עיר בפריחה.
והתושבים בהתאם, גם במריופול, גם בקייב, גם בחרקוב, ברובם היו, נקרא לזה עכשיו שעננים. כלומר, הם, הם, הם לא באמת האמינו ב... בטח לא בפלישה בהיקף הזה, אבל הם גם מטילו ספק במלחמה בכלל. רבים מהם גם אמרו שהמערב, עם כל ההדלפות של המודיעין האמריקאי, שממש היו ככה חדשות לבקרים לפני המלחמה, והתבררו כנכונים, כנכונות, אז הם, התושבים הרגישו שהמערב מפמפם להם, כאילו מנסה להלחיץ שלא לצורך. והנה זהו, עכשיו המצב פשוט שונה לחלוטין. יש לך עוד איזה כמה דקות, סיפרת לי על קבוצות הטלגרם שאת אוספת בהם מידע. את יכולה קצת לתאר את האווירה או מה קורה שם או מה זה בכלל? כן, זה אלה ערוצי טלגרם, התקשורת גם ברוסיה, גם בבלרוס וגם באוקראינה, אני חושבת, די עברה לשם בשנים האחרונות. באופן כללי, כאילו השימוש של האנשים בכלי הזה הוא מאוד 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 משמעותי, גם כי הוא מבטיח לכאורה או שלא לכאורה פרטיות יותר גדולה והגנה יותר גדולה כל מיני אנשים שרוצים להזין, מהזנות וכדומה, וגם כי זה כלי שיותר קשה בעצם מבחינה טכנית לחסום אותו. אז אני חושבת שכל מי שעקב למשל אחרי המחאה שהייתה בבלרוס בקיץ 2020, ראה שקבוצות הטלגרם שם שיחקו תפקיד מכריע, גם בתור, וערוצי הטלגרם, גם בתור מידע. כאילו, זה כזה, היה משהו תלת ראשי, גם ארגון, גם תעמולה וגם מידע. וככה זה פחות או יותר מתנהל גם עכשיו, כלומר, ערוצי הטלגרם שהם, כלומר, קודם כל לכל כלי תקשורת המשמעותיים גם ברוסיה וגם באוקראינה וגם בבלרוס, יש ערוצי טלגרם שדרכם אפשר למצוא מידע יחסית מהימן, ובנוסף יש המון, אבל המון, קבוצות בלתי רשמיות, החל מקבוצות עירוניות מקומיות, וכלה בקבוצות, נגיד, כלל אוקראיניות, משני הצדדים, כן, יש קבוצות טלגרם שלכאורה ניזונות מהדלפות של הפייסבי הרוסי, ויש רוסיות, כן, ויש קבוצות אוקראיניות שזה פשוט, אני לא יודעת מי עומד מאחוריהן, אבל זה, הן אמורות לספק מידע מהצד האוקראיני, ו... מה שקורה שם זה מין ערבוב בין התראות על הזקות ועל הפצצות, המון המון סרטונים של נזקים והפגזות וכדומה, ובין לבין פשוט תודעות כאילו, הם משמשות כמו כלי תקשורת לכל דבר, כן? מצוטטים בכיר כזה או אחר שאמר את זה, ובין לבין גם ממים וצחוקים ואתנחתות קומיות וסרטונים בלתי פוסקים של חיילים רוסים שבויים שמבקשים סליחה מהעם האוקראיני ומתקשרים לאימהות שלהם ואומרים בטובתם או שלא בטובתם, כן? אנחנו לא באמת בטוחים בזה שהם עושים את זה לגמרי באופן ספונטני ולא אחרי שיחה מאוד משכנעת מצד החיילים האוקראינים, אבל הם אומרים אמא, אנחנו עושים פה פשעים נוראים, אנחנו מפציצים פה גני ילדים ובתי ספר, היה פה שלום עד שהגענו, אנחנו לא ידענו כלום, כאילו כזה. אז זה השילוב, ואנחנו, ובין כל המידע הזה, אנחנו צריכים באמת לברור את הדברים היותר אמינים, להבין האם כשאנחנו רואים באמת הפצצה בחרקוב, זאת הפצצה בחרקוב ולא הפצצה למשל בחלב, כי לפעמים ברקע שומעים כאילו כל מיני קריאות יאללה וכאלה, ואז אתה אומר, אוקיי, אולי זה סטודנט ערבי בחרקוב, אבל
קצת פחות סביר. זה פחות או יותר, זאת פחות או יותר עבודה, וחשוב, אולי חשוב גם לדבר על העיתונאים, ההתארגנויות העיתונאיות, גם כן של השנים האחרונות, שבראשם בלינקט, האדיר, עם חריסטו גרוזב, שהוא בדרגת אליל, כאילו בקהילה העיתונאית העולמית, זה בעצם עיתונאי דאטה, מה שנקרא. כן, אנשים שמתמחים, שהבינו שבעולם המודרני אי אפשר כבר להסתמך על מקורות ועל אנשים, אחד אומר את זה, אחד אומר את זה, אתה אף פעם לא יודע מה פייק ומה לא, והם מסתמכים על לא יודעת, קשה לי להגדיר את זה, כי אני בעצמי לא מספיק מבינה, כן, אבל בגדול על צילומי לוויין, על חומר כאילו איך אני אקרא לזה, על מידע טכנולוגי שמאפשר בצורה כזו או אחרת לאשר או להפריך כל מיני פיסות מידע שרצות. בין השאר הם עכשיו נגיד בודקים האם אכן יש שימוש בפצצות בתחמושת מצרר מצד במלחמה, כאילו משהו שרוסיה כמובן מכחישה, אבל לפי תחקיר שלהם שקראתי לפני כמה ימים, אכן יש, כאילו יש כמה עדויות כאלה. ובין השאר הם גם בודקים את המיקום של אירועים שונים שהסרטונים לגביהם מופיעים באינטרנט. וזהו, וככה מאפשרים בין השאר גם לנו, אלה היו גם קבוצות שמלכתחילה התריעו על, שחלקן מלכתחילה התריעו על בעצם על הכוחות וספרו את הכוחות הרוסים שנמצאים בגבול אוקראינה, ומאפשרים לנו לקבל איזושהי תמונת מצב יחסית משכנעת. תודה רבה, ליזה. שלום, אתה בעצם כבר אולי מ-2014, אני לא זוכר בדיוק, מעורב מאוד בענייני אוקראינה, מוציא סיורים לאוקראינה, כותב על האזור הזה. מעניין אותי, מעניין לדעת גם איך זיהית כבר אז שמדובר במקום חשוב, שיהיה לו מקום בהיסטוריה העתידית. וגם שאלה נוספת, כבר אני אלך לשאלה הבאה, בכתיבה שלך אתה מאוד בעד האוקראינה, שזה מן הסתם הגיוני, אבל גם מאוד אופטימי, ורציתי לדעת מאיפה אתה שואב את האופטימיות שלך לגבי המצב של אוקראינה בסיטואציה הנוכחית. טוב, האמת שדי במקרה הגעתי לשם, אבל כדאי לציין שאני לא נולדתי שם, אני נולדתי ברוסיה, אם כי יש לי גם קרובי משפחה ובטח הרבה חברים וקולגות באוקראינה. האמת היא שיצא שאני באופן חצי מקרי להגיע לשם בדיוק ב-2013, לפני שהייתה המהפכה, שהוריד את יונוקוביץ', ואחר כך שוב ב-2014 אחריה. וכשהגעתי בפעם הראשונה, בסופו של דבר, המקום נראה לי, כן, מדינה פוסט-סובייטית רגילה למדי, זאת אומרת, הייתי כבר לפני זה כמה פעמים ברוסיה, החל מ-99, וכאילו, ובעוד מקומות, בסופו של דבר, כאילו, נראה לי סך הכל דיל די דומה, ואז, כאילו, כן, בהפרש של, בסופו של דבר, לא הרבה יותר מחצי שנה, פתאום הרגשתי שאני במקום אחר. מבחינת וייב, מבחינת אווירה, זאת אומרת, כל הדברים שליזה הזכירה, כן? כאילו המערכת הזאת שהיא תוססת ואופטימית ומתחילה לעשות איזשהו סדר וללכת לכיוון יותר טוב, זה משהו שהורגש שם עוד לפני שפינו את ההריסות כן, במדן ניזלזנסטי, כן, בכיכר העצמות של קייב. וכאילו יש דברים שאני מניח שאם הייתי פשוט גר שם, לא הייתי שם לב, כי זה שינויים מאוד קטנים שמסתברים לאט לאט.
ויש לי הרבה חברים שגרים שם, והם, הרבה מהם באמת לא שמים לב כל כך לשינויים האלה, כי הם בתוך זה. אבל איכשהו בכל 8 השנים האלה, אני הייתי מגיע לשם פעם בחודשיים, שלושה, אני מניח ממוצע, משהו כזה, וכל פעם, כאילו, הייתו קפיצות כאלה, לאנשהו. וזה נראה שבאמת, כאילו, הם מצליחים להוציא את עצמם מהבוץ, כן? הרי אנחנו יודעים שכל מדינות ברית המועצות לשעבר שקעו בבוץ של ה-90s, אבל כל אחד יצא מהם אחרת. כן, יש כאלה שיצאו מהם כדיקטטורה, ויש כאלה שיצאו כדמוקרטיה, ויש כאלה כמו אוקראינה וגיאורגיה לצורך העניין, שנפלו איפשהו באמצע. וכן, הם לא ישר התקבלו עם שטיח אדום לאיחוד האירופי ונאטו כמו אסטוניה לצורך העניין, הם לא נהיו איזה דיקטטורה וינטג' כמו בלרוס, אלא כאילו נשארו איפשהו על הגדר ואיזשהו מאבק תמידי ביניהם. ואני רואה שכאילו בסופו של דבר המאבק הזה הוא מוכרע, לפחות מבחינת הציבור, איפה הוא רוצה להיות, או רוב הציבור. אפשר לראות את זה גם בתוצאות בחירות, אפשר לראות את זה בסקרים, אני יכול להגיד את זה מההיכרות האישית שלי, שעם כל הסמטוחה הזה שכולם סולים אחד את השני, והמערכת הפוליטית שם בכלל בלתי ניתנת להבנה, כן, כי כל אחד גם מתחזה להיות משהו אחר ממשהו באמת, בנוסף לכל הצרות שלי, זה הזכירה קודם. בסופו של דבר, כן, יש איזשהו מיינסטרים ציבורי שפשוט, כן, בן אדם שנמצא שם פשוט מסתכל מה יש בצד אחד, וזאת רוסיה של פוטין, מסתכל מה יש בצד השני, וזה האיחוד האירופי, כן, המדינות המוכרות לו, כמו פולין, כן, אז כאילו לא צריך להיות גאון, זה לא אידיאולוגיה, זה לא גיאופוליטיקה. אנשים חוצים את הגבולות האלה, גם לטייל, גם לעבוד, גם להיפגש עם משפחה, כאילו אתה מאוקראינה, אתה חוצה את הגבול לרוסיה, אתה רואה שהמצב שם יותר גרוע. אתה חוצה את הגבול לפולין, אתה רואה שהמצב שם יותר טוב. אז ברור לך כאילו דומה למי אתה רוצה להיות שם. עכשיו, כמובן שאני גם סך הכל לא עוקב בקרוב, אבל די מודע למה שקורה בעולם. ואחרי הבלגן הזה של 2014, והפלישה הרוסית שמתחילה אז, אוקיי, עכשיו זה המשך הפלישה, אז יש לנו כאילו כל מיני דברים שהם קשורים לזה. כן, כאילו פתאום, כבר ב-2015-16, כאילו מלוחמה היברידית, ופייק ניוז, וחוות טרולים, וכל המושגים אחרי התערבות בבחירות, בוטים, כל הדברים האלה שהפכו לחלק מהמילון היומיומי שלנו, הם בסופו של דבר מגיעים משם. אוקיי? זאת אומרת, סוריה קשורה לזה, לוב קשורה לזה, ההדחה של טראמפ אחר כך, או ניסיון ההדחה שלו. זאת אומרת, בסופו של דבר, אני לפחות מסתכל על העניין הזה ואומר, רגע, כאילו, הנה, הרבה מהדברים שאנחנו מתעסקים בהם, כן, ביומיום שלנו, בסופו של דבר קורים, כי פוטין החליט להגיב לזה שאוקראינה החליטה להיכנס לתהליך של דמוקרטיזציה. אוקיי? זה משהו שלא מקובל עליו, כי זה מוציא אותו מאזור ההשפעה שלו, הוא מתחיל להגיב בכל מיני דרכים, והנה התגובה הזאת מתחילה להקות גלים גם באירופה ובמערב ומגיע עד וושינגטון, כשזה מגיע לוושינגטון, פתאום התקשורת מתחילה להתעסק בזה ולנסות להבין מאיפה פתאום כל הדבר הזה הגיע. וכאילו, ואני חושב על זה, כאילו שרגע, אם אתה מסתכל במה קורה ב-2016 בוושינגטון, והקווים הם ישירים לחלוטין למה שקרה ב-2014 באוקראינה, ואם זה קורה שוב ושוב, אז כאילו מן הסתם, כאילו זה המקום שאתה צריך להתעסק בו, כאילו איפשהו מתחיל, לא איפשהו נגמר, אתה רוצה לבדוק איפה הצונמי, אז לך למוקד רעידת האדמה, לא לאן שהגל האחרון פוגע. וכששוב בעסק שלי, כן, שרציתי טיולים לשם, שצריך כל די מוצלח עד הקורונה, כל הזמן אמרתי כאילו, חבר'ה, זה מקום שכדאי להכיר וכדאי לעקוב, כי עוד יגיעו משם דברים, כי ככה זה עד עכשיו. והאמת היא שלצערי, כאילו, אמנם הרבה מהקהל שלי היה כזה, אבל ככל שניסיתי לפנות לצעירים המשכילים המעורים ומתעניינים בתרבות ופוליטיקה, כן, ואז כמה מאות כאלה הבאתי אמנם, אבל בסופו של דבר, לצערי, כן, בסופו של דבר ההיפסטרים נשארו בברלין, זה העשור הרביעי, כן, ולא רוצים לנסות דברים חדשים, והאמת היא שעיקר התיירות
לא שלי לשמחתי, אבל מישראל לאוקראינה הם יותר נדלניסטים ובזנאים למיניהם, שזה מצייר אותי מאוד, כן? כי, ואני חושב שזה מאוד קשור לאיזושהי בעיית עומק שיש לגבי המדינה הזאת, שבסופו של דבר אנחנו נוטים לזלזל בה. והנה אני מתחיל לענות על השאלה השנייה שלך, מריק. גם אני כשהגעתי לשם, כאילו היה לי בראש את מה שיש לכולנו בראש, מצד אחד, כן, שקפה רוסית על אוקראינה, זה שאוקראינים הם רוסים קטנים, כן, רוסים סוג ב', קחו את מה שאנחנו יודעים על רוסים, תפחיתו איזה שליש וקיבלתם אוקראינים. אותו דבר, אבל פחות יעילים, פחות מעניינים, פחות טובים, כן, יותר מגוחכים, יותר מצחיקים, whatever. והאמת שהדימוי הזה כבר בביקורים שלי שם הוא נשחק וקרס כמו הרבה מאוד דימויים אחרים, החל מלאומנים ואנטישמים וכאלה בכל מיני סיפורים היסטוריים נוחים מדי שסיפרנו, כאילו יש הרבה מה לפרק שם. אבל בסופו של דבר אנחנו יכולים לראות גם במשבר הזה איזשהו קו כזה של התעלמות וזלזול. זאת אומרת, אם אני מקשיב, ואני במעקב יומיומי לפני שהתחיל המשבר, כן? וכשמתחילים לדבר על הערכות מודיעיניות, שאולי מלחמה ואולי זה, אנחנו מקשיבים מה האוקראינים אומרים, והם אומרים, אנחנו יודעים שעלולה להיות מלחמה מתישהו, אנחנו מוכנים, ואנחנו ניתן פייט ואנחנו נצליח. כן, באותו זמן האמריקאים מוצאים הערכות שכשאתה תתחיל מלחמה, כן, ההגנה האוקראינית תתמוטט, קייב תיפול תוך יומיים, האוקראינים ממשיכים להגיד, שתהיה מלחמה, אם וכאשר אנחנו יודעים להתמודד. מתחילה מלחמה, קייב לא נופלת תוך יומיים. אוקיי, אפילו לא מוקפת, אפילו בקושי מגיעים אליה. המודיעין האמריקאי מוציא עוד דדליין, קייב טיפול עוד 3 ימים, כן? האוקראינים אומרים, לא טיפול, אנחנו מוכנים, אנחנו ננצח. עכשיו נראה איזה פעם שלישית או רביעית שדוחים את תאריך היד לכיבוש קייב, כן? אני זוכר שאשכרה לפני 3 ימים התחילו לצאת הערכות שקייב תקוטל היום ותיכבש תוך 48 שעות. עברו 4 ימים מאז, זה אפילו עדיין לא כותרה. זאת אומרת, אני חושב שיש איזה, כן, נטייה, בגלל שזה לא איזושהי מעצמה גדולה ולא כוח על, ואני חושב שגם בגלל שהממסד האקדמי ברובו והממסד המקצועי, כן, כשהם לא, כאילו, הרי מי שמתעסקים בנושא הזה, הרי אין חיה כזאת, כמו מומחים לאוקראינה או מומחים למזרח אירופה, כן? בסופו של דבר, כמעט כל המומחים שדעתם נשמעת במערב, הם סובייטולוגים לשעבר, או מומחים לרוסיה, זאת אומרת, יש כמעט כל האנשים שעוסקים בנושא, הם מומחים לרוסיה, שלמדו גם על הארצות השכנות לרוסיה, ובדון ברית המועצות לשעבר, כחלק מלימודים רוסיים, כן? והרבה פעמים הספרים שהם משתמשים בהם, במיוחד ספרי היסטוריה, הם ספרים שנכתבו בתקופת ברית המועצות, וגם אם נכתבו יותר מאוחר, זה בדרך כלל ספרות מאוד רוסוצנטרית באופייה. אז אנחנו רואים שפשוט כאילו באים האוקראינים ואומרים ככה וככה וככה, ואומרים להם כן, כן, כאילו זה מאוד, מאוד חמוד, אתם נורא אופטימיים, כן, כאילו זה מאוד מתוק מצדכם, אבל אנחנו יודעים יותר טוב כי יש לנו ביג דאטה ולוויינים, אוקיי? ואני חושב שאחרי השבוע הראשון של הלחימה, אני לא מנסה לנבא תוצאות, כן? לכן אני גם לא אופטימי, כי אני לא יודע מה יקרה, אני די יודע מה לא יקרה, ותכף אני אגיד את זה. בסופו אחרי שבוע הראשון של לחימה, אני חושב שאפשר כבר לראות בשטח שהייתה נטייה מאוד מאוד עקבית להעריך הרבה יותר מדי את האיכויות של הצבא הרוסי, ולהעריך פחות מדי את האיכויות של ההתנגדות האוקראינית. כאילו, שוב, כאילו, אני לא חושב שאפשר להתחמק מהתובנה הזאת, ומאוד קשה לצאת מההתמכרות, לראות בהם, טוב, סוג של רוסים קטנים ומאפנים, ומתחילים, אני רואה כבר להציע כל מיני הסברים. לא, זה לא בגלל שאוקראינים התכוננו כמו שצריך ויודעים מה שהם עושים, זה בגלל שהתחזוקה בצבא הרוסי אפילו יותר גרועה ממה שחשבנו, וכאילו, כל מיני דברים כאלה, כן? הרי לא יכול להיות שפתאום האנשים האלה לא הרוויחו את הזלזול שלנו בהם. עכשיו, שוב, אני לא קורא לעצמי אופטימי, כי אין מה להיות אופטימי. הדבר הזה יגרום להמון הרס, מוות, סבל, טראומות ומה שאתם לא רוצים. זה יהיה מאוד מאוד רע. זה עומד להיות יותר גרוע. אבל בוא נגיד ככה, מבחינת, מסתכלים על אנד גיים, כן? אם המטרה
של פוטין זה להחזיר את אוקראינה למעמד של מדינת חסות רוסית, עם איזושהי השלמה של חלק מספיק גדול מהציבור האוקראיני, אז זה פשוט לא עומד לקרות. אני כאילו, כל אחד שמכיר את המדינה הזאת במידה סבירה, אני חושב יודע שהסיכויים של השלמה, כן, של מעל 40 מיליון איש, עם תסריט כזה, זה משהו שהוא בלתי אפשרי. זאת אומרת, זה אפשרי, למשל, אם מסתכלים על בלרוס, כן? כאילו, אנשים שמחזיקים אותם בדיקטטורה, כן? אפשר להשאיר אותם שם, אוקיי? זה לא קל, אבל אפשר. אבל אנשים שהם כבר לא בדיקטטורה, והם כבר יצאו מזה, והם כבר התרגלו לדמוקרטיה, כן? וכאילו, עכשיו, להגיד לנהג מונית באוקראינה שאתה לא יכול לפתוח ג'ורה ולטנף על הנשיא שלך, כאילו, אני רוצה לראות מישהו אוכף את הדבר הזה. על מדינה בגודל של יותר מצרפת ועם יותר מ-40 מיליון אנשים. כן, בטח עם ה-200 אלף חיילים שרוסיה הביאה. אז אני חושב כאילו, שבאמת פוטין שוגע באשליות, והוא מאמין לתפיסה ההיסטורית, לתעמולה של עצמו, שבאמת האוקראינים רוצים לחזור ולהתאחד עם האח הגדול הרוסי, ורק איזושהי חונטה קטנה ומושחתת עומדת ביניהם. הוא כנראה מאמין בזה, ולכן הוא בעצם החליט על מטרות פוליטיות בלתי אפשרויות להשגה למלחמה הזאת. ולכן, כאילו, רוסיה יכולה לזרוע הרבה מאוד מוות והרס, היא יכולה לקרוא כל מיני שטחים מאוקראינה ולכבוש אותם. אני מניח או מנחש שכנראה שזה מה שיקרה, אבל את המטרות המדיניות שלהם היא לא יכולה להשיג, כי פשוט הן בלתי ניתנות להשגה. אני יכולה להוסיף משהו בהקשר של מה ששלום אמר. קודם כל, אני מאוד מקווה שהניתוח שלך נכון, הוא נשמע לי נכון על פניו, אבל באמת הדוגמה של בלרוס וגם של רוסיה, שבכל זאת טעמה, הספיקה לטעום מהדמוקרטיה, מראה לנו שכן אפשר להכניע עם, ורק רוצה להתייחס לאיזשהו, אפרופו קבוצות טלגרם מם שראיתי כזה רץ בקבוצות הטלגרם האוקראיניות של... איזה כאילו חתיכת וידאו קצרה שבה רואים המון רוסי רץ ואחריהם שוטר אחד עם עלה והאוקראינים כאילו צוחקים על רוסים, הנה תראו הם בורחים משוטר אחד כזה המון, ובאמת אנשים שהיו במיידן ב-2014 יודעים שוואלה כאילו זה ממש לא הסיפור האוקראיני, זה בזה אני לגמרי מסכימה עם שלום. בנות הפרון במוסקבה, אז כל האינטרנט האוקראיני מה זה הסתלבט על הרוסים שהשוטרים מרביצים להם ומגרשים אותם כאילו, ואז גם עלה איזשהו סרטון כזה של איזה שוטר אוקראיני שהפעיל אלימות מוגזמת על איזה מישהו, ופשוט כאילו כל מי שנוכח ברחוב קפץ על השוטר הזה והרביץ לו, על זה שהוא הרביץ למישהו בצורה לא מוצדקת, וכאילו היה מם כזה, שאלה שתתחילו לעשות את הדבר הזה, אתם עדיין תשארו תחת פוטין, כן. זה הראש, כן. נכון, נכון, אני ממש מקווה שזה ככה. יחד עם זאת אני רוצה... לסייג ולומר שלפחות באמת עד המלחמה בכל החלק המזרח האוקראיני ולא רק שם היו כן קולות משמעותיים גם אם קצת מושתקים בגלל תעמולת הנגד האוקראינית כאילו תעמולת הנגד לתעמולה הרוסית שאמרו למה בכלל רבנו עם רוסיה כאילו אנחנו שייכים לשם השפה שלנו אותו דבר, התרבות שלנו אותו דבר, בואו קצת כאילו ננמיך את גובה הלהבות, וגם אם לא נסתפח לפוטין, אז לפחות נהיה ניטרלים, אנחנו לא צריכים להיות מושפעים לא מרוסיה ולא מאירופה, בואו נמצא את הדרך שלנו, כל מיני קולות כאלה. אני משערת שבעקבות ההפצצות... להעיר על זה משהו. קודם כל, יש לא מעט קולות כאלה, ואגב, אני מכיר אנשים כאלה, וגם חברים מקרובים שלי עם כאלה, זאת אומרת... זה סנטימנט שהוא סך הכל די נפוץ, כן? לפחות בשליש מהאוכלוסייה, אם לא יותר. אפשר גם לבדוק לפי גם הלכי רוח שאני רואה וגם סקרים לפי היחס לרוסיה. זאת אומרת, עד עכשיו לפחות, אני מאמין שזה ישתנה. לא היה יחס עוין לרוסיה כישות תרבותית, לעם או לשפה או whatever, כאילו זה לא היה נפוץ. והיה איזה שליש מהאוכלוסייה שאומר שכן, שבסופו של דבר, כאילו זה, עד 2014 זה היה כמעט מיינסטרים של איזה 70-80%, כן, של אנחנו רוצים להיות חברים של כולם, אנחנו רוצים לטפל בבעיות שלנו, להיות חברים של רוסים, להיות חברים של המערב. הדברים האלה לא נתפסים יותר מדי כנוגדים אחד את השני באופן מהותי או עקרוני, כן, הם פשוט נוגדים אחד את השני כי
אי אפשר להתקרב למערב בלי לריב עם פוטין, כי פשוט פוטין יריב איתנו על זה. אני, אבל דיוק חשוב, כן? יש הרבה הבנה, כאילו אני יודע שלי זה את לא נופלת בדבר הזה, אבל הרבה במערב כן. הקטע של להיות בעל עמדה שהיא יותר ידידותית לרוסיה, כן? או אפילו פרו-רוסית. אז זה עדיין לא אומר שהם רוצים להישלט על ידי רוסיה או להיות חלק מרוסיה, ובטח לא להיחבש על ידי רוסיה. ואם היה לנו זמן, בכיף שזה שווה הרצאה היסטורית של שעה שלמה, כן? באמת רואים את זה חוזר על עצמו מאות שנים. קשרי הידידות והחווה באוקראינה עם רוסיה נתפסים בדרך כלל באוקראינה כקשרים הדדיים. וזה הולך מאות שנים אחורה. ברוסיה, לעומת זאת, לפחות הרשמית, הם לא נתפסים כיחסים הדדים, אלא ככפיפות של אוקראינה לרוסיה. והפער הזה בתפיסות, הוא מתפוצץ שוב ושוב, לפחות מאז המאה ה-17. והנה הוא מתפוצץ שוב, כן? הייתה איזה שליש מאוכלוסייה שאמר, כאילו, אנחנו רוצים להיות חברים, כן? אבל לא רוצים שתשלטו בנו, אבל רוצים להיות חברים שלכם. ואז כאילו, בם, מפציצים להם את הצורה. ובסופו של דבר, מי שחוטפים עכשיו, מהפלישה הרוסית, ואת ההפצצות שהן דווקא הכי על אוכלוסייה אזרחית, זה בדיוק אותו מזרח דובר רוסית, בדיוק החבר'ה האלה, הם אלה שאוכלים אותה עכשיו. ודבר אחרון שאני רוצה להתייחס לו, בקשר של מה ששלום אמר, הוא התייחס ליחס כלפי אוקראינה וישראל, ואני רוצה להתייחס ליחס כלפי ישראל ואוקראינה, שאולי האוקראינים לא קל לעבוד עליהם ולרמות אותם, אבל בהקשר של ישראל הם לגמרי חיים בסרט, כאילו של מדינה שוחרת חירות, שנלחמת על עצמאותה, ככה, זה המילים שהם משתמשים בהם כשמדברים על ישראל, וכמובן שככל שהאידיאליזציה שלהם של ישראל בעצם הייתה חזקה יותר, ככה קשה יותר היה לי להצדיק כשמשל, כאילו את ההחלטה של ישראל למשל לא למכור להם כיפת ברזל, כשהם שאלו אותי, למה? למה אתם לא מוכרים לנו? למה אתם ככה? כאילו, ועכשיו העמדה של ישראל בימים האחרונים עם כל החצאי גינויים ובאמת הליכה על ביצים, זה פשוט, טוב, זה מביש וזה קשה יש לי כאילו הרבה מחשבות מרחיקות לכת בהקשר לזה, שהאמת היא שאורי מיסגב במאמר שלו בארץ היום די סיכם אותן היטב, כאילו שבין השאר שהעמדה של ישראל, אנחנו יכולים לדבר עד מחרתיים על כמה שזה קשור למצב הגיאופוליטי ולאינטרסים שלנו בסוריה ואיראן ולבלבלה, אבל בסוף אי אפשר לנתק את זה מהעובדה שישראל היא מדינה כובשת, וכשמדינה כובשת מתבקשת לגנות מדינה כובשת אחרת, יש פה איזשהו חוסר התאמה וצרימה. ובהקשר הזה, כשאמרתי שאנחנו נרגיש את ההשפעות של זה בכל מקום בעולם וגם בארץ, אז אני חושבת שאחד אני מאמינה בכל מאודי שאחד הבקלשים של זה יהיה בין השאר על הכיבוש. כלומר, אחרי שהעולם התייצב באופן כל כך חד משמעי נגד כיבוש, אני חושבת שיהיה לישראל, גם מבחינת דעת הקהל העולמית וגם הפנימית ומכל מיני בחינות, פשוט יותר קשה לשמור על הסטטוס קוו הכובש אצלנו. תודה. אני רוצה באמת לקחת את הגשר שעשית לישראל ולשאול אותך, אלכס. את בעצם פועלת כבר כמה שנים בשיפור המעמד של הקהילה הדוברת הרוסית בארץ, מבחינה פוליטית, מבחינת המיצוי זכויות שלהם, מבחינה כלכלית. איך את רואה את גם איך האירוע הזה פוגש אותך באופן אישי בתוך העשייה הזאת ובאופן משפחתי? וגם איך את רואה את זה משפיע באמת על המעמד של דוברי רוסית בארץ, ומדובר אולי על איזשהו גל עלייה עכשיו, לא יודעים אם יקרה או לא יקרה, מה העמדה שלך בסיפור הזה? תודה רבה, מריק, ותודה רבה לכל הרשימה המכובדת והמאוד מעניינת שדיברה לפניי, חברים יקרים. אז קודם כל ברמה האישית זה שבוע מאוד מאוד קשה, אני ילידת אוקראינה,
אז אני, ככה, ההורים שלי במעקב תמידי וצ'רנוביץ, ודווקא היא קצת פחות עכשיו חוטפת, היא רחוקה מהעניינים, מהערים העיקריות שנכבשות, אבל המצב מאוד לא טוב גם שם, מבחינה כלכלית כבר מרגע שהתחילו, ומצד שני, אח שלי ברוסיה, ומסרב להגיע, אני כל יום מטפטפת לו שהמצב הולך להיות מאוד מאוד רע, ושמדברים עכשיו כבר אי אפשר למשוך כסף, וכבר אי אפשר לקנות כרטיסי טיסה לחברות תעופה בינלאומיות, אפשר בעצם לצאת רק ברכב או ברכבת, ועוד שנייה יורד מסך ברזל, שוב פעם, והיהודים נתקעים גם ברוסיה, שכביכול היא המדינה הכובשת. אז המצב הוא מכל בחינה נורא. אני חייבת להגיד שקצת כמו ששלום אמר, כמו שגם ליזה אמרה, כאילו בישראל עד עכשיו ההבדל בין רוסים לאוקראינים בעיניי לפחות היה כמעט אנקדוטלי. כן, אני הרבה פעמים אומרים לי את רוסיה, ואני אומרת אני לא רוסיה, אני אוקראינית, אבל בהרבה מובנים אני אולי יותר רוסיה מאוקראינית. אני דוברת רוסית, אני לא יודעת אוקראינית, כי בתקופה שבה נולדתי זאת הייתה ברית המועצות, וכולנו למדנו אוקראינית בכיתה א' ב', ואני א' ב' כבר הייתי פה בארץ. התרבות, השפה, המוזיקה, התיאטרון, הספרות, זה הכל רוסי. אני באמת יודעת מעט מאוד על אפילו תרבות אוקראינית, וזה כביכול תרבות המולדת שלי. והנה מגיעה המלחמה הזאת, ומציבה לנו את הדבר הזה מול הפנים, בצורה מאוד מאוד לעומתית אחד מול השני. אני כבר שומעת על כל מיני ריבים שמתחילים בין רוסים לאוקראינים, כמובן בין יוצאי רוסיה ליוצאי אוקראינה, ואני נדהמתי, שאלתי מה, גם עולי שנות ה-90? אמרו לי, כן, גם עולי שנות ה-90, מתחילים ריבים, מתחיל כעס, אפילו ילדים בבית ספר, כנראה דברים שהם רואים בבית, פתאום נהיה good guy ו-bad guy בסיפור הזה. ובתוך כל הדבר הזה, באמת, אני חושבת שדיברתם על הפגנות, הפגנות ברוסיה, אז יש גם הפגנות פה בארץ. בעיניי מעניין להגיד שההפגנות של ישראלים דוברי רוסית ודוברי אוקראינית, עכשיו אולי נכון להגיד גם, אני חושבת שזה ההפגנות הכי גדולות שהאוכלוסייה הדוברת הרוסית יצאה אליהם אי פעם, אולי מאז ההפגנות של שנות ה-90. בעיניי יש מצב שזה אפילו יותר מההפגנות ב-2011 במחאה החברתית, אני לא בטוחה אפילו שבכמויות האלה השתתפנו במחאה, ועכשיו אנחנו רואים גם בתל אביב, גם מול הכנסת, זאת אומרת, במובן אבסורדי זה הוציא את דוברי הרוסית והאוקראינית לרחובות, ויחד ביניהם ברוב המוחלט של המקרים. ועכשיו בתוך הדבר הזה מדברים על עלייה, לא מדברים עליה, האמת שמה שעכשיו בעיקר מדברים עליו זה באמת על המצב שם, ועל משלחות הומניטריות שמגיעות כדי לטפל במשבר שם, אבל ממש עוד שבוע, שבועיים, כל מה שנדבר עליו זה על גל העלייה ההמוני שיגיע לכאן, אין הערכה ברורה, אני שמעתי כבר מספרים שמדברים על 50,000, שרה שקד אמרה היום בבוקר שיגיעו אפילו מאות אלפים, יש לי דז'ה וו לשנות ה-90, הערכה הרשמית הייתה 100,000, הגיעו מיליון, פי 10, ואיתה גם הכשלים של אותה עלייה, הכשלים, החוזקות, אבל קודם כל העובדה הזאת שזאת הולכת להיות שוב קליטה ישירה, זאת אומרת מגיעים עולים, מקבלים כסף ובהצלחה, אז אנחנו שוב הולכים לראות תופעות כמו אנשים שמגיעים בלי כלום, אולי אפילו בצורה יותר חמורה מעולי שנות ה-90, לנו לפחות אנחנו יכולנו להוציא איזה 100 דולר, כאן אם אנשים היו במנוסה, לא ברור בכלל מה הם מביאים איתם, אז אנשים הולכים להגיע בלי כלום, חייבים לעבוד, ואיך בדיוק אפשר לעבוד ולעשות אולפן במקביל, כמו שזה לא היה אפשרי בשנות ה-90, כנראה שגם אנשים עכשיו לא הצליחו לעשות את זה, אז שוב אנחנו הולכים לראות תופעה המונית של אנשים שנכנסים לשוק העבודה, בלי לדעת עברית, ו-30 שנה אחר כך משלמים על זה באי ידיעת השפה, אנחנו שוב הולכים לראות משרד הקליטה מטפל בקליטה הראשונית שלהם, בבית המלון הראשון שהם יגיעו אליו לחודש הראשון, ומה אחר כך?
מי עוזר עכשיו ל-50, ל-100, ל-200 אלף עולים שיגיעו למצוא עבודה? מי עוזר לרופאים להתאקלם במקצועות הרפואה ולא עוד הפעם שנה להצטרך להוכיח רק את התואר שלהם? למהנדסים, איך אנחנו עוד פעם לא חוזרים על התופעה הזאת של מהנדסים הופכים להיות מנקי רחובות? ולצערי אני אומרת, אני לא רואה את הממשלה הזאת כרגע הולכת למקום טוב במובן הזה. אין לנו אף גורם שמנהל בצורה מרוכזת את הנושא הזה. אין ועדת עלייה וקליטה בכנסת, כי אני לא קמה בגלל ריב בין האופוזיציה לקואליציה, וגם ברגע, זאת אומרת, גם עכשיו, שצו השעה של כולם, ברור שאנחנו במשבר, עדיין לא הצליחו להקים שום דבר, גם לא גוף סטטוטורי שמרכז את העבודה על הנושא. וגם רואים את הכאוס בשטח, כן, הסוכנות היהודית עובדת שם, ונתיב עובדים שם, וכל יום מגיעים לשם אזרחים לעזור, ומלא משלחות, ומלא כסף, והפדרציות עסקו 21 מיליון שקלים, ומי מתכלל את הדבר הזה? אני מקבלת הודעות בכל מיני קבוצות של אנשים פיזית מחליטים על דעת עצמם, לקחת מסעית עם ציוד ולסוע לגבול. כאילו, באמת, טירוף מוחלט. וכשהדבר הזה יגיע אלינו ממש לפתח הבית שלנו, הטירוף הזה רק ילך ויחמיר. כי אני מזכירה לכם, בניגוד לעליית שנות ה-90, שבה לפחות היינו יוצאי ברית המועצות, כולנו סוג של קבוצה אחת. עכשיו הולכים להגיע לכאן לפחות שני עמים, אויבים, הרוסים והאוקראינים, באמת, באמת במלחמה, בכעס אחד על השני, והולכת להיות לנו עבודה מאוד מאוד קשה, שאני אפילו לא יודעת איפה להתחיל אותה, כי אין לנו שום ניסיון קודם בכזאת עלייה של שתי קבוצות שמגיעות לכאן באיבה אחת כלפי השנייה, איך לגשר על הדבר הזה, איך לא ליצור כאן עכשיו שנאה בתוכנו, ומצד שני כמובן איך לפתוח להם דלת אמיתית, כי בניגוד לשנות ה-90, כל מדינות אירופה עכשיו הולכות להיפתח באופן כזה או אחר לפליטים, גם ארצות הברית, איך אנחנו לא הופכים להיות תחנת מעבר, ובעיניי תחנת מעבר אנחנו יכולים להיות רק כאשר הקליטה שלנו גרועה, כי מי שאם אנחנו באמת נצליח להציע לעולים האלה קליטה כלכלית, דיור ברמה טובה, שפה מהירה, הם יחליטו להישאר, אבל אם לא נצליח, הם יעזבו. אני אפנה איזושהי שאלה אחרונה, לפני שאולי ניתן גם באמת לקהל לשאול שאלות. מה אפשר לעשות? מה אנחנו יכולים לעשות? לא יודע אם יש מישהו בפאנל שיכול לענות על השאלה הזאת, אבל מה אנחנו כישראלים יכולים לעשות כרגע? שאלה מעולה, מרק. אז אני אגיד ככה, קודם כל בעיניי ללחוץ על הממשלה להקים גוף שמרכז את נושא הקליטה. אנחנו עכשיו הולכים לצעוק את זה תחת כל עץ רענן, אני אומרת לכם בכנות, כרגע התקשורת עוד לא מקשיבה לנו, כי איך אמרה לי ככה חברה טובה שמנהלת משרד יחסי ציבור מאוד גדול בישראל, אמרה לי, זה חדשות של עוד שבועיים. עכשיו, עוד אף אחד לא מבין את זה, עוד שבוע, שבועיים, כולם יתעסקו בעלייה, ואנחנו מנסים עכשיו לפמפם חברים, אנחנו לפני אסון ישראלי, תקימו גוף שמרכז את הדבר הזה, אנחנו כבר בחודשים איחור לבנות תוכנית לקליטה מוצלחת. אז קודם כל לחץ על הממשלה. שתיים, אנחנו עכשיו בודקים אפשרות להקים גוף אזרחי, כן, היה בנט הקים קבינט קורונה אזרחי, אנחנו רוצים להקים קבינט עלייה אזרחי, שמטרתו לייעץ לממשלה עם אנשים בכירים, כן, כמו יוג'ין קנדל, כמו המדען הראשי במשרד, אנשים שיש להם ניסיון בתחום הזה, ומבקשים עכשיו לתת מהידע שלהם לבנות תוכנית 10-שנתית לקליטת העלייה. אז זה מה שאנחנו עכשיו עושים, כל עזרה בתחום הזה תתקבל באהבה. אני חושבת שאנחנו צריכים להתחיל קצת לפני זה ולדרוש מהממשלה שלנו לספק גם כיפת גברזל, גם טילי תמוז שיפציצו את השערה שעומדת עכשיו ליד קייב, ואז אחרי שתושבי קייב יצאו ממנה בשלום, או לא יצאו אלא יישארו שם בשלום, הם כבר יוכלו להחליט באופן מושכל אם הם רוצים לעלות לישראל או לא לעלות לישראל. לדעתי זאת ממש לא ברירת המחדל, כאילו גם ההיכרות האישית שלי, זאת ממש לא ברירת המחדל שם לרוב האנשים. ואנחנו גם רואים ששוב, האופן שבו ישראל מקבלת עכשיו פליטים שאינם זכאי חוק השבות, אינו ממש תורם לרצון להגיע לכאן. אז אני חושבת שקודם כל, אם כבר, אז הלחץ הוא צריך להיות באמת על הממשלה בכל מה שקשור לנשק הגנתי והתקפי שצריך להיות עכשיו בידי אוקראינה.
משפט אחד ליזה על מה שאמרת, אני חייבת להגיד שאני נדהמת, זה מפתיע אותי מאוד, אבל נגיד הייתי בשתי ישיבות השבוע בכנסת שדנו בזה, ויש עוד אחת ביום ראשון, ובדיוק אחד הדברים שהעלו בכנסת בוועדת הכספים ביום עם קושניר, זה שלמשל הגברים מגויסים לצבא, ואז הנשים והילדים שהגברים הם זכאי חוק השבות, אבל הם לא רוצים להגיע, ועד יום שני לא נתנו להם, והיום כבר נותנים להם. היום אני כבר יודעת על ילדים שנכנסו, ושאני מקבלת הודעות, ואני מחברת לנתיב וזה, וכבר נותנים וזה נפתח. יחסית למצב, אני רגע מזכירה איפה היינו לפני שבועיים. לפני שבועיים עלה בתקשורת הצעה של השר מתן כהנא לבטל את סעיף הנכד, אוקיי? בין מצב שבו אנחנו בדיון על ביטול סעיף הנכד, למצב שכרגע נכנסים לישראל, קרובי משפחה שהם אפילו, לפי החוק הישראלי כרגע, לא זכאי שבות, כי הם רק קרובי משפחה שהם זכאי שבות, אנחנו במקום, בפער ענק, לדעתי, כדעתי הקטנה, לסתום את הפה, הדבר הזה ממשיך, זה יקרה, יגיעו לכאן המוני אנשים, והם כבר לא יצאו מכאן אם הם ירצו להישאר. אנחנו כבר בתקדים מאוד משמעותי, עכשיו צריך לראות איך אנחנו קולטים אותם. אוקיי, אני רק עוד דבר אחד, אנחנו כאילו באמת נוהגים, בין השאר אנחנו נוהגים לתפוס את אוקראינה, ובצדק, כמדינה שמספקת לנו עובדים זרים, עובדות זרות, כמדינה שבעצם אנשים לא רוצים להיות בה. ואני חושבת שזה, כלומר, באזורים רבים זה היה נכון, וגם נשאר נכון, וכנראה גם יהיה נכון עכשיו בעקבות המצב. אבל רבים מאוד מאלה שדיברתי איתם, אמרו שבעצם בשנים האחרונות, מאז 2014, הרצון שלהם, ובמייחוד עכשיו, הרצון שלהם לעזוב את אוקראינה פחת, הם רוצים להישאר שם, זה הבית שלהם, הם מרגישים ששם הם יכולים להשפיע, וזהו, הם פשוט לא רוצים ללכת לשום מקום. אז אני, נכון, אלכס, את צודקת לגמרי שיש איזשהו שיפור מסוים לגבי זכאי, או קרוביהם של זכאי חוק השבות, אבל נזכיר שיש גם פליטים שלא קשורים לשום יהודים, כאילו, זה פשוט, יהודים זה לא הכל בעולם הזה, יש, ואותם ישראל הייתה צריכה לקבל עכשיו בברכה, בידיעה שהם לאו דווקא ירצו להישאר בה אחר כך, כאילו, עם המחירים פה, וכאילו, אין פה, זה לא גן עדן. אז בסדר, זהו. אני יכול להגיד משהו? אריק, אני לוקח זמן מהשאלות, כן, אבל אני רוצה להתייחס פה שני דברים. אחד, אני חושב בהקשר התרבותי, שזה גם מה שאנחנו יכולים לעשות. א', אני חושב שדווקא האירועים וההפגנות והמחאות שקרו בארץ, גדולות, כן, ההפגנה שהייתה במוצש, מעידים על כך שבארץ רוב גדול של דוברי הרוסית, כן, הם מאוד תומכים באוקראינה. כלומר, אני חושב שזה מאוד ברור שההיבט פה הוא לא כל כך היבט באמת לאומי, גם בוודאי אצל מי שעלה ב-20 שנים האחרונות, כשהמדינות הן נפרדות וכו', אבל גם בשבילנו, גם של הדור שלנו, בשביל מי שעלה וכן גדל על התפיסה הסובייטית, אני כן, נולדתי במוסקבה, אבא שלי מקייב, כל המשפחה שלי מאוקראינה, עכשיו המשפחה, אתמול בערב, אמא של בת דוד שלי ובעלה של בת דוד שלי הצליחו לצאת במעבר הגבול דרך סלובקיה, אחרי שהם היו בדרך 32 שעות, חגיגות, וכלומר, אני חושב שגם מי שמאז וגם מי שמהיום, ברור שברמה רעיונית יש קרבה ותמיכה באוקראינה, ואני חושב שזה דבר שצריך לטפח אותו, כלומר, אם בהמשך למה שגם שלום וגם איזה דיברו עליו, בזה שבאוקראינה יש סגמנט עצום של אוכלוסייה שהוא דובר רוסית, והוא מזדהה כאוקראיני, או שאפילו מזדהה כיהודי, כן? אבל ההזדהות היא עם אוקראינה כמדינה, וזה מאוד מובהק וזה מאוד ברור. זה שאנשים דוברי רוסית באמת לא רוצים, זה לא אומר שהם צריכים להיות תחת המגף הרוסי או שהם רוצים בזה. ואני חושב שאפשר לגייס את זה דווקא ברמה הזאת, ברמת העובדה שפה דוברי הרוסי, שזו אוכלוסייה די מגוונת שעלתה מהרבה מאוד אזורים, הגיבוי פה למאבק לעצמאות נגד הרודנות הרוסית מאוד בולט. דרך אגב, צריך להגיד שגם ברמה ההיסטורית, התודעה ההיסטורית המעוותת הזאת שפוטין מציג, היא עושה, זה מוכרח שאני אומר את המשפט הזה, היא עושה עוול לברית המועצות. או תחשבו על זה שמהמנהיגים הפוסט-סטליניסטיים בברית המועצות, שניים היו אוקראינים, ועוד אחד היה רוסי שנולד וגדל באוקראינה. כן? כלומר, אנחנו מדברים פה על תפיסה שאם כבר מדברים על זה, בוודאי שזה הייתה לא חופשית ואימפריאליסטית, אבל כאילו מן השוביניזם הזה של רוסיה כאוקראינה כמשהו פיקטיבי לגמרי שהסובייטים המציאו, טענה קצת באמת לא, ההיסטורית לגמרי. אז זה ברמה ההיסטורית התפיסתית. ברמה האופרטיבית, אני חושב שאני חולק על ליזה, אני לא חושב שאנחנו יכולים לקבל החלטות
בסוגיות צבאיות ושל הספקת ציוד צבאי, בלי להתחשב במצב של ישראל במזרח התיכון, בתלות שלה במלחמות מסביבנו, אבל אני כן חושב שיש לנו הרבה אמצעים להשפיע ולפעול, גם ברמה הדיפלומטית האישית, ולא סתם הנשיא זלנסקי פנה לראש הממשלה, כן, בתור אחד מהגורמים המתווכים בנושא הזה, אבל זה כן דבר שראוי להביא בחשבון, זה לא דבר שנולד סתם משום מקום, וברמת הביצוע, אני חושב שיש לנו גם כלים מאוד טובים להתעסק, מה שאלכס דיברה עליו, נגיד לצורך העניין, גיוס דגמים של טיפול ביהודים, טיפול בעולים שעולים מכל מיני נסיבות, כן? והשמה שלהם והתאמה שלהם למה שקורה במדינה, דרך גופים כמו נפש בנפש. נפש בנפש זה גורם שעובד מול יהדות צפון אמריקה, כן? אבל הוא כן מאוד מיומן בהרבה מהסוגיות שאנחנו עומדים להתקל בהן עכשיו, כשתהיה עלייה של אנשים שרבים מהם הם אנשים מקצוע, אנשים עם השכלה, והם מגיעים למרחב חדש שהם לא מכירים והם יצטרכו להתאים את זה, ואנחנו צריכים לקחת גופים שיש לנו ניסיון בהתאמה הזאת, ולהוביל את זה לתוך התוכנית המדורגת והלאומית והכללית שאלכס מדברת עליה, שחייבים לבנות אותה, כן? אז יש לנו לישראל גם הרבה בעיות ואתגרים בנושא הזה, אבל אני חושב שיש לנו גם הרבה יתרונות או הרבה כלים שיכולים לסייע לנו להתמודד עם זה גם ברמה המקומית, הקליטה וההתייחסות ליהודים, מצוך העניין, המשפחה שלי לא מתכוונת לארץ, הם רוצים לחזור, יש להם עסק באוקראינה, הם רוצים לחזור והם רוצים לשקם אותו, כן? אז זה יותר רחב מאשר רק הקליטה. אבל גם ברמה המדינית והפוליטית והדיפלומטית, ששוב, לא צריך להגזים בחשיבותה של ישראל, אבל יש לנו איזה שהם אלמנטים שאנחנו יכולים להשמיש, אני חושב, לטובה. תודעתי. תודה רבה. ננסה, ניקח את הדקות האחרונות לתגובות, שאלות מהקהל. אלי אושרוב, שאני רציתי לציין אותו בסוף, שעזר לי מאוד לארגן את הפאנל, אבל עכשיו הוא רוצה לשאול שאלה, אז אני אגיד שהוא עזר לי מאוד לארגן את הפאנל הזה. אז יש לו שאלה. אז בבקשה אלי. אני צריך להנמיות רגע. יש? אתה יכול לדבר? לא, אוקיי. שומעים אותי? כן. ממש בקצרה ולשלושת הדברים הראשונים במיוחד, תודה על הדברים. בעצם יש לנו כאן פאנל מאוד פרו-אוקראיני, ואני אשמש כאן כפרקליטו של השטן, איזה הציע לחמש בדילי תמות את המורדים, כבר הפכת אותם למורדים. כן, לא, נכון, כבר קורא להם מורדים. אבל בעצם יש נרטיב שלם, שאני אשמח אם תוכלו להגיב אליו, של הסיפור הזה של פוטין הוא לא משוגע ודיקטטור, או לפחות יש לו גם שוקלים מוצנליים, נרטיב התפשטות נאטו, והתגובה של רוסיה, והדחיקה שלה על הפינה, מה התשובה שלך בעצם? אני חושבת שבאופן די ברור, גם אם גם אם החששות של רוסיה, באמת אפשר להצדיק אותם במובן הזה, באיזשהו דרך, כאילו, לתקוף מדינה שכנה, זה לא התשובה, כאילו. זה אבסורד ברמה של כל מה שאפשר היה להגיד על באמת האינטרסים הגיאופוליטיים ועל הקשר ההיסטורי למרחב הפוסט-סובייטי ושל האימפריה הרוסית, ולא משנה מה, כאילו, כמה נתפלסף. ברגע שיורים על מדינה שכנה, טילים ופצצות. אני אגיד משהו על זה, אם אפשר. הטענות האלה, אלי, הן לא טענות חלופיות לטענות לפיהן פוטין הוא אימפריאליסט. הן טענות משלימות. זאת אומרת, אי אפשר להבין את התפשטות נאטו מזרחה כאיום על רוסיה, אלה בהקשר אימפריאליסטי של כניסה של אימפריה זרה לתוך שטח ההשפעה של רוסיה. התיאוריה הזאת מתעלמת ממשהו מאוד מאוד פשוט, וזה שנאטו לא התרחפה מזרחה, אלא מדינות במזרח אירופה ביקשו להצטרף לנאטו, כדי שלא יקרה למה שקורה לאוקראינה עכשיו. והתפיסה הזאת, לפיה יש פה שתי אימפריות, שיש להם זכות להיות אימפריות, ומתמודדות ביניהם על אזורי השפעה, וכל מאות מיליוני אנשים שבאמצע הם סך הכל אבק, זאת בדיוק התפיסה הרוסית, גם התפיסה האמריקאית, וגם התפיסה שאתה מציג, שהיא לא התפיסה הרוסית, אלא התפיסה ביקורתית אמריקאית. כשהתפיסה הרוסית מדברת בצורה הרבה יותר ישירה על הזכות לאימפריה, כשמבחינתם נאטו זה לא העילה
לסיפור הזה, אלא רק עוד דוגמה אחת איך המערב שבכל דור ודור קם להחליש אותנו עושה את זה הפעם. מהבחינה הזאת, מי שהשם בסיפור זה לא המערב ולא רוסים, מי שהשם זה אוקראינים שהחליטו להגיד להתראות לפוטין, והם אלה שהתחילו עם זה, ופוטין הגיב לזה. אם אתה רוצה להאשים מישהו שגירה את פוטין לפעולה, כן, ועשה משהו שפוטין לא אוהב מספיק כדי לפתוח במלחמה, אז זה יהיה מאוקראיני, לא נאטו. אני רוצה אולי להגיד משהו בהמשך למה ששאלו אמר, שאני מאוד מסכים, אבל צריך לציין, כן? יש, אני עוקב הרבה אחרי, בטלגרם וכל מקומות כאלה, אחרי מה שקורה גם בשטחים של הבדלנים, גם כאילו תעמולה מן הסתם, אבל גם הם מדברים עם אנשים רגילים, מעלים את זה בטלגרם וכו'. יש שם הרבה זעם על אוקראינה, וגם אין ספק שבמהלך 8 השנים של המלחמה היו גם תקיפות נגד מטרות אזרחיות מן הצד אוקראינה, וברור שיש שם דברים שהגיעו גם לנושאים של קשיים מלחמה, אם תרצו וכו'. אבל עצם העובדה שהמצב הזה קיים, נובע מהפלישה הרוסית ב-2014, כלומר נובע ממהלך של התערבות בריבונות של מדינה נוספת, בגלל חוסר הסכמה למהלך הפוליטי שהתרחש בתוך אוקראינה. עכשיו, שלום, אני חושב שהוא יוכל, אני הולך פה על קרקע מוצקה, אם הוא יתקן אותי, אם אני טועה, אבל היה ברור לחלוטין שאם רוסיה הייתה מנסה לשמור על צורת ההשפעה הרכה שלה, כמו שהיא הייתה באוקראינה עד 2014, כלומר מעורבות פוליטית ותקשורתית ובחישה וכו', בלי העניין הצבאי, אחרי שינוי השלטון של 2014, היא הייתה משיגה הישגים פוליטיים ומדיניים הרבה יותר גדולים. כמו ששאלה אומר, יותר מ-50% מהאוכלוסייה, נכון ל-2014, התנגדו לכל הצטרפות של אוקראינה לנאטו. כלומר, הסיטואציה הייתה שבלי שימוש בכוח, בלי השימוש בכל המלחמה שבעצם הרוסים התחילו ב-2014, היכולת של רוסיה להשפיע ולמנוע הצטרפות של אוקראינה לנאטו, למנוע מצב שבו כוחות נאטו מתקרבים יותר לגבול הרוסי, לצורך העניין ניקח את זה כאינטרס רוסי מובהק, נניח שזה באמת מה שזה, היכולת להשיג את המטרה הזאת הייתה קיימת, אבל הרוסים בחרו בכל אחת מהתחנות שבממשל הרוסי, בכל אחת מהתחנות שהממשל הרוסי יכול היה לצאת, הוא לא יצא, הוא העדיף לפתור את זה באמצעות דיכוי וניסיון לחסל את דעתו של העם האוקראיני, וזה הגיע בסופו של דבר למצב כרגע, שהיום אין יותר מחנה פרוסי באוקראינה. מצב שלפני 10 שנים זה היה, היה מדובר על 50% מאוכלוסייה ואולי יותר, אחרי מה שקרה בשבוע האחרון, אין מחנה כזה יותר. כלומר, ההתנהלות של רוסיה חיסלה אפקטיבית את הסיכוי להשיג הישגים מדיניים, שרוסיה מכריזה כיעדים שלהם. אני מציע שכולם לחשוב על איך מה צריך להגיד על מדינה שמתנהלת ככה. טוב, יש לנו פה סדרה של שאלות ונראה כמה נספיק להכניס, אז חגי, אתה הצבעת ראשון, בבקשה. אוקיי, קודם כל תודה רבה, אני לומד מזה המון וגם, שומעים אותי נכון? וגם מכל המעקב בפייסבוק והטוויטר, תודה לכם, לכל, באמת והדרך הכי טובה בשבילנו ללמוד על הדברים. השאלה שלי, ואני חושב שמי שקצת מציץ על מה שכתבתי, אני הכי תומך אוקראינה שאפשר, ואני גם נדהם מזה, אגב, שלפחות בארץ, ממה שאני רואה, אין שסע בין האוקראינים לרוסים בארץ, במרכאות, הם כולם באותו מקום האנטי-פוטיני, זה משהו מאוד חזק. אני שואל את כל זה כהקדמה לשאלה של מה קורה במזרח אוקראינה. אוקיי, הרוסים מנובלים כמו החיזבאללה ואיראן ביחד, ואוקראינה מסכנה כמו ישראל תחת הפצצות. אבל האם במזרח אוקראינה, פשוט כדי שנדע, יש באמת פגיעה אוקראינית בזכויות אדם, בחיים של אנשים שיש להם זהות רוסית וגרים במזרח אוקראינה? אגב, אני לא אופתע אם למרות שהם נפגעים, הם מעדיפים להיות חלק מאוקראינה, כמו תושבי מזרח ירושלים. אבל השאלה אם הדינמיקה הזאת בכלל קיימת, או זאת לגמרי פרופגנדה של פוטין? קודם כל, השאלה אם אתה, כשאתה אומר מזרח אוקראינה, אתה מתכוון לשטחים שהיו עד לפני שבוע בשליטת הבדלנים, או שאתה מדבר על כל אוקראינה המזרחית לצורך העניין? הצילו ליזה, אני לא מבין בזה כלום. תגידי לי את. אוקיי. אז ככה, אז השטח שהיה בשליטת הבדלנים היה במצב של מלחמה במשך 8 השנים האחרונות עם אוקראינה, והיו שם חילופי ירי מדי פעם, וכמו שאני חושבת ג'ניה אמר, אכן הייתה פגיעה אוקראינית במטרות אזרחיות.
בשנים האחרונות, אני לפני כמה ימים ממש בדקתי את הדוח בנושא של של המשלחת של המיוחדת של הארגון לשלום ושיתוף פעולה באירופה. אז הקורבנות האזרחיים בין השנים 2017 ל-2020, שאלה השנים כבר שקט יחסית, שם היו, אבל היו, והם היו כנראה יותר בצד שבשליט הבדלנים, מה שאומר שהירי נורא לרוב משטח אוקראינה, אבל בסופו של דבר, בשלוש שנים היו שם בסך הכל, בכל האזור, 161 הרוגים, אם אני לא טועה, רובם נהרגו מהתפוצצות של רימונים ודברים כאלה שפשוט היו שם ולא פונו. לא רובם, כמחצית מהם. אז זה אומר שכאילו היו פגיעות, הן לא היו מג'וריות, והן היו במסגרת סכסוך גבול שקיים שם. זה דבר ראשון. לגבי פגיעה באוכלוסייה דוברת הרוסית באוקראינה, כאילו בשטח הריבוני של אוקראינה, אני חושבת שהדבר הכי קרוב שהיה לפגיעה באוקראינה הוא הטלת חובת דיבור בשפה האוקראינית במרחב הציבורי. זה לא אומר שאנשים פשוטים לא יכולים לדבר בינם לבין עצמם רוסית. לא, אבל אם אתה מלצר, אתה צריך לפנות לפי החוק האוקראיני מ-2016, אני חושבת, אני לא זוכרת בדיוק, אתה צריך לפנות ללקוחות בשפה האוקראינית, אם הם משיבים לך ברוסית, אתה יכול להיכנס איתם לשיחה באיזו שפה שנוח להם, ולך. והגבלה של שימוש ברוסית ברדיו ובטלוויזיה, לדעתי זה משהו כמו, לא יותר מ-20% או משהו כזה. שוב, אנחנו חושבים שכאילו אי אפשר לדבר פה על פגיעה חמורה בזכויות אדם של גם אם יש באמת הרבה מאוד, היו הרבה, כאילו יש באוקראינה כידוע אוכלוסייה ענקית של דוברי רוסית כשפת אם, ולא כולם היו בהחלט מרוצים מההגבלות האלה, אבל בין זה לבין פגיעה בזכויות אדם יש הבדל. אני מציע שנשמע את שלושת השאלות האחרונות ברצף, ואם מישהו מהמשיבים ירצה להתייחס, נעשה את זה זריז. זה נעמה, רגע, אני... לא, סליחה, כן? קיבלתי. היי, טוב, תודה רבה לכולם, ובאמת גם מצטרפת לתודות של חגי על המעקב. טוב, יש לי המון שאלות, אני חושבת שמה שאני אשמח אם תשתפו קצת זה על המחשבות, כאילו, זה שהרוסים בעצמם בסוף נתונים תחת דיקטטורה בפועל, וזה שהחיילים, שעכשיו יש הרבה סרטונים שלהם שרצים ברשת על זה שהם כאילו אומללים ו... פחות או יותר מה שאני רואה זה באמת התייחסות מכבדת לציבור האוקראיני וגם הרבה כניעה, ואני מנסה להבין מה יקרה כשהם יחזרו הביתה. כאילו, האם יש להם לאן לחזור, האם כדאי להם בכלל לחזור לרוסיה, יש דיווחים שלהם שהם אומרים שמי שלא יוצא למלחמה, כאילו שהם בעצם יצאו למלחמה תחת איומי נשק, וכמובן שגם הכל צריך לקחת ברבון מוגבל, כי יש דברים שאומרים שם ש... גם כדי לרצות את האוקראינים אולי, אז אשמח להתייחס אתכם. לנה? כן, תודה. קודם כל, ממש מעניין, תודה רבה. זאת לא שאלה, זה יותר תהיה ככה מחשבות בעקבות לדברים שאלכס דיברה עליהם. אני לא יודעת כמה יגיעו, מי יגיע, וגם אם יגיעו, אני רק שמעתי שכדי לתכלל את הכסף שבאמת... וכל המשאבים שמנסים לאסוף היום, הייתה פה קריאה, בואו נקים גוף שיעזור לנו לתכלל ולהכין תוכניות. יש מלא גופים, יש את משרד הקליטה ויש את סוכנות, לפתוח ולהקים גוף יחסית קל, נורא נורא קשה לסגור אותו אחר כך, וגוף כזה שמקימים אותו, גם בעצמו דורש כסף וסוחף כסף ושותה כסף ומשאבים שמיועדים לאנשים בסופו של דבר הולכים לעוד פונקציונרים.
בואו נחשוב קודם לפני שמקימים עוד גוף. ואלנה השנייה, שהיא במקרה גם אמא שלי, רגע, את צריכה ללחוץ על המיוט. טוב, אז גם אני רוצה גם לשאול וגם להוסיף, וזה לאלכס אולי מופנה. בזמן האחרון אני שומעת ומגיעים נכדים או ילדים של משפחות מרוסיה, ממוסקווה, וזה גם חלק מגל עלייה שיכול להיות מאוד חזק, מכיוון שאנשים גם במוסקווה וג'ניה ושלום דיברו על כך, מבינים שהם צריכים גם להימלט, אולי להינצל, כי עוד מעט יכול להיות הסגרו גם גבולות ברוסיה. זה דבר אחד, וכבר אני מכירה כבר מספר אנשים צעירים שהם זכאי עלייה, שמגיעים והם פשוט לא יודעים מה לעשות, הם נמצאים כבר פה. אז זה דבר אחד, ואולי אפשר בפייסבוק או דרך איזשהם רשתות, לא יודעת, לרכז מידע למי שכבר מתחיל להגיע כרגע. זה דבר אחד. הדבר השני, לגבי העמדה המוסרית של ישראל בעניין הזה, אני כל היום מסתובבת עם השוואה שמה עשו מסורבי עלייה בסוף שנות ה-70 או במשך שנות ה-70 מול ממשלת של רוסיה הסובייטית, ברית המועצות, ואיך ישראל הגיבה. אז בעצם נתיב תמיד היה נגד. הוא תמיד היה בעד העמדה של השתקה וללכת בין הטיפות ולא להגיב. ואני פשוט זוכרת שאנחנו בדיוק בסוף שנות ה-70 התארגנו לאיזושהי קבוצה אחרת של אילצה אולי בחלקה את ממשלת ישראל לתת יד בצורה יותר ברורה ולהוציא אותנו משם. אז זהו, זה מה שרציתי, פשוט יש הגבלה בין המדיניות עכשיו ללכת בין הטיפות ומה שקרה, אותה עמדה, בעצם אותה עמדה, אומנם לפני 50 שנה לגבי יהודי רוסיה באותם זמנים. אז אני אשמח לשמוע מה אתם חושבים על כך, אם יש לכם מה להגיד. אני מדבר על מי שעומד מי שעמד אחרון בראש נתיב, מה הוא אומר היום. אז מישהו רוצים להגיב לאחת השאלות? יש לנו עוד כמה דקות. אני אולי אגיד על השאלה על השבועים. יש, צריך להגיד, המבנה של הצבא הרוסי הוא כיום כזה שחלק גדול ממנו הם חיילים על חוזה, הם לא מגויסי חובה. מגויסי חוזה זה קצת פיקטיבי, כי ברמה הפורמלית, במדינה נורמלית, זה חיילים כמו החיילים האמריקאים, כמו צבא ארצות הברית. אבל ברוסיה נוצר מצב שבו קל מאוד להפעיל לחץ, בין לחץ פסיכולוגי ועד אלימות והתעללות, כן? כדי לגרום לחיילי חובה או חיילי סדיר לחתום על חוזים, מה שאומר שבעצם זה הופך אותם לעובדי קבלן של הצבא. כלומר, האחריות, אין אחריות ממש לצבא עצמו על מה שקורה לך אחר כך. זה אחד, עכשיו, אם אנחנו מדברים על יחידות אליט, זה בדיוק מה שיוצר תופעות כמו קבוצת וגנר וקבוצות אחרות שהן שכירי חרב בפועל, כן? זה גורמים של המדינה הרוסית, גורמים, מה שנקרא, נסתרים של המדינה הרוסית, שנשלחים להם מסיונות מלוכחות. אבל כשמדובר בחיילים רגילים, אם תוכלי, תביא לי אנטיביוטיקה אחרת. מזה, מדוקטור רדו, תגידי לו. ובעצם כשמדובר בחיילים רגילים זה כמובן פגיעה אדירה במוטיבציה. אנשים שחתמו על חוזה בלי ממש רצון לעשות את זה, הם לא, אין להם ממש תמריץ להילחם, בטח לא באוקראינה שלרוב החיילים של הרוסים אין ממש תמריץ להילחם במלחמה הזאת, הם ממש מבינים למה הם צריכים להילחם בזה. זה יוצר את המצב הזה של הקנייה וכמובן מעודד את הצילומי ההסברה של שירות הביטחון האוקראיני שמפרסם אותו לכשעצמו. עכשיו, זה אומר שהאנשים האלה כשהם יחזרו,
הם, אני מניע שאף לא יקבל אותם כגיבורים, אבל לממשל הרוסי תהיה בעיה מאוד מאוד גדולה לעשות להם משהו, מפני שהיתרון היחיד שיש בחתימה על החוזה, זה שזה יוצר מצב שבו בעצם הם לא ממש חיילים, הם לא רכוש של המדינה, הם לא חיילי מגויסי חובה מוחלטית. עכשיו, יכול להיות שזה יכול להיות שזה אומר שהם יגיעו למשפט, ושהמדינה תנסה לתבוע אותם, וזה יעשה להם כל מיני בעיות, אבל זה כן אומר שלא יכולים, זה לא שיכולים להכניס אותם למושבת עונשין על זה שהם נכנעו, ואני שזו אני מניח גם אחת הסיבות לכך שהם נכנעו באמת, כן? אין להם מוטיבציה כל להילחם עד הסוף בנושא הזה. ולכן, זה, בוא נגיד, החיים של האנשים האלה לא הולכים להיות קלים, ברור לגמרי שכזה ההורים כל כך מודאגים, הוועד אמהות החיילים, זה גוף אזרחי שמנסה לרכז מידע בנושא הזה מוצף בפניות, והאוקראינים מנצלים את זה, הם בעצם פתחו קו חם, כן, כדי שההורים יוכלו לברר מה גורלם של החיילים, הם נמצאים בשבי וכו', וכמובן שהשירות הביטחון האוקראיני מאוד מפרסם את זה, כי זה גם אמצעי של לוחמת מידע, וברוסיה הדבר הזה מעורר כמובן גם רעש, וכמובן מעט חברה אזרחית שיש מנסים לסייע בנושא הזה, אבל אני כן חושב שזה יקשה מאוד על השלטונות לנקוט באיזשהם מהלכי עונשין נגד החיילים על זה על עצם זה שהם נכנעו. יש כבר מידע שהוא לא מאומת עד הסוף, אבל כבר נגיד שיש כמה מקורות שמדברים על זה שהיה לפני יומיים, לפני שתי יממות, היה מתוכנן מבצע נחיתה מהים ליד חופי אודסה, והייתה התקוממות, כן, חיילי החוזה שהיו על הספינות האלה, הם סירבו להשתתף במבצע הזה, והם צריכים לסובב את הספינות, כן? אז בעצם, כלומר, הדברים האלה הם ללא ספק כן קיימים, גם אם הידיעה הזאת לא לגמרי מאומתת, זה דברים שכן קיימים. הגענו האמת לסיום הזמן, יש הערות אחרונות מהדוברים שרוצים להוסיף משהו? אפשר? מרק, אפשר? אז אולי, זה הערה או שאלה? היא הערה. אוקיי, אז בקצרה. אפשר, אז קודם כל תודה לכם על הארגון. אני רק אציין שאני תומכת בדבריה של לנה, בנוגע להקמת הגופים, והקריטית גם להדגיש שהיהודים הנמצאים באוקראינה או ברוסיה, שאנחנו נאמר פה שמצפים לעלייה גדולה, אנשים, לפחות מהמידע שכרגע אנחנו אוספים, הם לא מתכוונים להגר או פלש לעלות לישראל, אלא אולי להסתכל את זה כזמן המתנה כמדינה, זמן המתנה ואחר כך לעבור למדינות נוספות. צריך לדעת על כך שמדינות אחרות, כמו למשל גרמניה, עכשיו מאפשרת את הכניסת הפליטים וכו'. ולכן לצפות למיליונים שעולים ולהקים את הגופים, אז צריך למפות את המצב ולדעת מה קורה מבפנים, ורק אציין שאני ילידת חרקוף, אז מאחלת לכולנו ימים טובים יותר ושקטים יותר, אז בוא לפני שאנחנו פועלים משהו, בוא נעשה מיפוי. זהו, תודה רבה לכם שוב פעם על ארגון הדברים, אז תודה. תודה רבה, תודה לכל הדוברים, אני רוצה להגיד תודה לסבטלנה קונוביץ' ותמנה כהן שעזרו באדמיניסטרציה מאחורה, ואלי אושרוב שעזר לי, אמרתי, לתכנן את הדברים, וזהו, יש הקלטה של הפאנל הזה בהמשך, אני לא יודע, תמנה, אני אמור להגיד עוד משהו, אני כבר לא זוכר, אבל תודה שהצטרפתם. תודה לאימא של ג'ניה, תודה. תודה לאימא של מרק ולאימא של ג'ניה שנמצאים איתנו. בואו, זה לא קורה כל יום. תודה, אמהות שהביאו אותנו עד היום, עד הלום. תודה רבה. תודה רבה. ותודה למרק. תודה רבה. ויש טופס הערכה שאפשר למלא, אנחנו שמנו אותו עכשיו בצ'אט, אם בא לכם לתת משוב על הפאנל, זה יהיה מאוד נחמד מצדכם, ובהצלחה, ושכולם יהיו בטוחים, ואמן שהדבר הנורא הזה יסתיים בקרוב, יותר קרוב ממה שאנחנו מצפים. Yeah. Later.